בכל ימות השנה, כל ירק שעולה על דעתך, מה שתבחר, מה שתרצה. מה שאין כן הלילה הזה, כולו מרור, כולו מרור. יש הערה, אני מוסיף, יש הערות שאני מוסיף בסוגריים, אני לא מתייחס אליהם בעיקר. השאלה היא, מה זה כולו מרור? כולו מרור? אסור לך לאכול עגבנייה בליל הסדר? מה זה כולו מרור? אבל זה שאלה בסוגריים, תן לחכם ויחכם עוד, לא, אז אנחנו מדברים. השאלה היא אבל, למה באמת לא מזכירים 4 כוסות? למה לא מזכירים 4 כוסות? למה לא מזכירים 4 כוסות? הרי גם זה שונה. כי בשנה אתה יכול לשתות כמה שאתה רוצה. נכון, ויכול גם לא לשתות, ואתה יכול גם לא לשתות. ופה אתה חייב לשתות 4 כוסות. מה נשתנה? על השאלה הזאת באמת עומדים הרבה מהמפרשים, וגם המלבים עומד על השאלה הזאת, והמלבים אומר שבאמת אכילת מצה, אכילת מצה הוא זכר לשעבוד. אכילת מצה הוא זכר לשעבוד. מה זה מצה? למה אתה אוכל מצה? כי לא הספיק לחם עוני. מרור למה אוכלים? מררו את חייהם, נכון? מררו את חייהם. אומר שני הדברים הללו, השיבה וטיבול זה זכר לחירות. מצה ומרור זה זכר לעבדות, זכר למרירות. אבל טיבול והשיבה זה זכר לחירות, יפה מאוד. עכשיו אומר המלבים ככה, אם אנחנו היינו מתחילים בדבר שקשור לחירות, אז לא היה לנו התפעלות בשום דבר. שום דבר לא היה התפעלות. דוגמה, אני אתן לכם משהו אקטואלי, אני לא יודע אם זה נכון, אם הדוגמה הזאת היא נכונה לגמרי ב100%, אבל תארו לכם, יש אזעקה. ואתה רואה שאנשים לא נכנסים למקום מוגן, מסתור, מחסה, בזמן האזעקה. למה? אז אחד אומר, תשמע, 99% לא קורה שום דבר. מי ירתים את זה? 1% לא נורא. פיקוד העורף אומר, ההוראות, הנחיות, שאתה שומע אזעקה ואתה בכביש בנסיעה, מה אתה עושה יצחק עם הרכב, עם האוטובוס? כן? עוצר. יש אנשים שלא. מה קורה? למה? הם אומרים, זה לא, זה שום דבר. זה כלום. אבל מה יהיה אם חלילה וחס, האדם הזה קשור לשני היהודים הללו, שני האנשים הללו שנהרגו בחולון. אז נקודת המבט שלו כבר מתחילה להשתנות. הלב שלו כבר, הוא מרגיש שייך לעניין. הרגישות שלו היא גבוהה הרבה יותר. למה? כי הוא חווה משהו. אומר המלבים, אם היינו מתחילים בחירות, ההתפעלות מהנס לא הייתה גדולה. יש טילים, יש מיירטים. בשביל מה יש לנו צבא? יש לנו עירות. נו, אז זה לא נורא. אבל אם בעוטף או בגבול הצפוני שאין להם זמן התראה גבוה מאוד, אז הם ממש מבינים איזה ניסים ונפלאות קורה שיש הצלה. רק הם מבינים. אבל מי שיושב בתל אביב, מי שיושב באשדוד, מי שיושב באילת, פעם בזה זורקים לו וזה, יש עירות, יש רק מצרר וזה רק מתפזר וזה רק זה. זאת אומרת שאתה לא מעריך את הנס, אתה לא מבין את גודל הנס. אחד מהדברים שחז"ל אומרים זה לידה. אתה מבין? אדם שנולד, תינוק שנולד, בוא, אתה לא תופס את הדבר הזה. מישהו לא מתפעל מזה? או שהוא שותה, או שהוא רשע, או שהוא לא יודע לשאול. אחד משתיהם. בריאה שמתפתחת בתוך בן אדם, בתוך יצור אנוש, זה לא נתפס. זה לא נתפס בשכל. זה לא נתפס. זה דבר פלא עצום, הדבר הזה. רק מה? להבדיל אלף אלפי הבדלות, זה שגרה. למה זה שגרה? סליחה, שאף אחד לא ישמע אותנו. חיות, איך זה? גם כן אותו דבר. בהמות, גם, אז זה לא נורא, זה נהיה טבע.
אבל, מה האמת? המפתח של חיה, של יולדת, של בנים, אצל מי נמצא? אומר המלבים, זו הסיבה. לכן אנחנו מתחילים דווקא מהמצה, מהמרור, דווקא מהדברים הללו, שהם קשורים למה? למרירות, לעבדות, לשיעבוד. ואחר כך מגיע השלב הנוסף של טיבול והשיבה, החירות. אבל 4 כוסות לא קשור לא לזה ולא לזה, זה לא קשור לא לחירות וזה לא קשור לשיעבוד. זה משהו אחר בכלל, או כנגד 4 לשונות, או זה בכלל לא קשור, לא שום דבר. ולכן באמת אנחנו לא מכניסים את זה בתוך דברי ההגדה. אז עוד פעם, בתוך דברי ההגדה מכניסים, המגיד הכניס לנו, בעל ההגדה, מה הכניס לנו? דבר שקשור לשיעבוד, וקשור למתיקות, לעידון של השיעבוד, להצלה מהשיעבוד. אז יש לנו מצד אחד מצה ומרור, מצד שני יש לנו את הטיבול והירקות, השיבה. דבר נוסף, כתוב ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל. יפה, ברוך השם, כולם יודעים את זה בעל פה. אני רוצה לקרוא לכם את הטקסט. ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. כנגד 4 בנים דיברה תורה, 1 חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. יש לנו 4 בנים. 4 בנים יש לנו, 1 חכם, חכם, 1 רשע, 1 תם ואחד שאינו יודע לשאול. לכאורה יש איזו סמיכות מסוימת שבעל ההגדה סידר בצורה מאוד מסודרת. ההגדה היא מסודרת מאוד. כשהוא מביא ברוך המקום ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, כנגד 4 בנים דיברה תורה. מה הסמיכות של הדברים? מה ראה בעל ההגדה צורך לסמוך אחד ליד השני? כן, מה לכאורה קשור קטע לקטע? כך שואלים המפרשים. ראיתי את התירוץ הזה בשם, מביאים את התירוץ הזה בשם, טוב, לא כתוב לי בשם מי, אבל ראיתי תירוץ יפה מאוד. יש לנו 4 בנים. 4 בנים הללו, כפי שהזכרנו, חכם רשע, תם ושאינו יודע לשאול. בעל ההגדה מסדר לנו שבח. השבח הוא ברוך המקום, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל. יבוא אדם ויאמר, אני בתכונות, באופי, בהשכלה, הקדוש ברוך הוא נתן לי מה? חוכמה. חוכמה. לעומתו יש אדם, השם ישמור, לא עלינו ולא עליכם, רשע. אדם שהלב שלו לא כל כך זך, לא כל כך נקי, לא כל כך מאיר, אלא, איך אומרים היום, לב שחור. יש טעם, יש שאינו יודע לשאול. יבוא כל אחד ויתעלה ויאמר, סליחה, כך נבראתי. זה התכונות שלי, אני לא יכול להשתנות. זה המזל, זה המזל. כך אומרים, זה המזל. האם זה נכון או לא נכון? בא בעל ההגדה ואמר, מי שיכול להסתתר תחת הטענה הזאת, הטענה שלו בטלה ומבוטלת. הטענה הזאת מתפרקת. למה? ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל. עם ישראל יש לו תורה, יש 4 בנים, נכון, אמת הדבר, אבל עם ישראל שקיבל את התורה, שום תכונות, שום מחויבויות, שום אופי לא עומד מול האש של התורה.
אש של התורה היא יכולה לשבר, לשרש, ליישר את כל העקמומיות שבלב. זו המעלה של תורה, זה הסמיכות שאף אחד לא ימעיט בערכו לומר אני לא יכול, זה מה שאני, לא. יש לך תורה, יש לך כוחות, קיבלת תורה בסיני, קיבלת כוחות. טוב? הבן החכם, אנחנו מתחילים עם הבן החכם, הבן הראשון. הבן החכם אומר, חכם מה הוא אומר? מה אומר החכם? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם, ואף אתה אמור לו כי הלכות הפסח אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. אז יש לנו פה עדות, יש לנו חוקים, יש לנו משפטים, 3 סוגים, 3 דרגות אני לא יודע אם זה נכון, אבל 3 סוגים בחלקים של תורה. יש עדות, יש חוקים ויש משפטים. אז משפטים, כולם יודעים מה זה משפטים, דבר שהוא שכלי, משפטים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זה דבר שכלי. מה זה חוקים? ללא טעם, ללא טעם. דוגמה, מי יכול להביא לי מצווה ללא טעם? פרה אדומה, יפה מאוד, פרה אדומה. פרה אדומה זה מצווה ללא טעם, לא יודעים למה. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. טוב, אז הוא שואל מה העדות והחוקים והמשפטים. הרשע מה שואל, אני קופץ לרשע כדי לראות את ההבחנה. רשע מה אומר, מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לא. זאת אומרת שהנקודה, הדגש ברשע, זה הוא אומר מה העבודה הזאת לכם? מה העבודה הזאת לכם? לפי שהוציא את עצמו מן הכלל. אבל לכאורה גם בחכם גם כן רואים את אותו דבר, אומנם בניסוח אחר, אבל כתוב חכם מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם. הוא לא אומר ציווה אותנו אלא ציווה אתכם. אז מה ההבדל? מה ההבדל בין רשע לבין חכם? הוא יודע. אז הוא לא מתוכו גדול, כי הוא יודע. זה כיוון חשיבה נכון, ראיתי כיוון חשיבה כזה, כן, מה אתה אומר שם, אז מה, הוא יודע ואז מה? אז אם הוא יודע, הוא שואל לאחרים, לבדוק שהם יודעים או לא יודעים. לא זה הכיוון. זה נכון, אבל למה אצל החכם זה בלי התרסה? הוא מבין מה הוא אומר. ואז מה? אז האחרים הוא מוכיח אותם. לא, להוכיח לא צריך להוכיח, הוא לא חכם. הוא בא לשאול אותך לא בא שום דבר, מה אתה אומר? ואם אתה שואל שאלה והבן אדם הוא אומר לך וואלה לא חשבתי על זה. נכון, נו ואז מה? הוא מתחיל לחשוב על זה. ואז מה? אז החכם הוא לא צריך להכניס על עצמו לזה כי הוא יודע. כאילו שאלה רטורית. הם יודעים כבר את התשובה כאילו. כן, אבל זה לא רטורי, זה שאתה מדבר עם מה אנחנו עם כל הערב דווקא. אתה פותח את השאלה. לאפשר, לתת לילדים להיות להרים ולשאול ולדבר, זה אותו דבר, זה עניין שירגישו, זה דבר שאולי אני לא יודע או אני לא מבין, אני צריך להתעניין. שומע, ראיתי כיוון כזה חשיבה, אבל שונה. אתה מתחיל טוב, אבל ראיתי שהם הולכים לכיוון קצת שונה בסוף. אבל ראיתי דבר אחר, אני רוצה להגיד משהו אחר. בעל השואל ומשיב מביא, משל, יש תערוכה אומנותית, אומנויות, ציור, פיסול, או עבודות בחמר, או וכו' וכו' וכו'. כל אחד והאומנות שהוא אוהב. יש אנשים שמגיעים לאומנות, לתערוכה, ואומרים, איזה מסגרת יפה יש לתמונה הזאת. יש אנשים שאומרים, וואו, איזה קווים יפים. ואחד אומר, איזה צבעים יפים. ואחד אומר, איזה שילוב נפלא.
כשאנחנו ננסה להתבונן, מי באמת מבין בציור ומי לא? איך נדע? מי שיורד לפרטי הפרטים של התמונה, מי שרוצה, מי ששואל יותר נכון, כמו שהוא אומר, מה השאלות שלך? לפי השאלות שלך, ניכר את הפנימיות שלך, זה באמת הכותרת. השאלות שלך מגלות את הפנימיות שלך. ברגע שאתה מדבר על המסגרת, אתה באמת לא שייך לציור בכלל. ברגע שאתה מדבר, וואו, איזה מסדרון נקי ואיזה בניין יפה, אתה באמת לא באת לתערוכה, אתה לא מבין פה בכלום. כשאתה מדבר על הצבעים, זה עדיין לא אומר שום דבר. אבל כשאתה מדבר איתי על הקווים, איך הם משתלבים, הצבע עם הציור, עם הקבקוב, עם הזה, פה אני מבין שאתה מבין פה משהו. ההבדל בין החכם לבין הרשע, שימו לב, החכם מה הוא אומר? מה העדות, החוקים והמשפטים? הוא יורד לפרטים. הוא יורד לפרטים. הוא יורד לפרטים, זאת אומרת שהוא יודע, הוא מבין, יש לו איזה חוש, יש לו איזה קשר לעניין. מה אומר הרשע? הרשע אומר, מה העבודה הזאת? מה, בשביל מה הבאת לי? חבל, אז בוא נצא לקפיטריה, בוא נשתה משהו. זה ההבחנה בין חכם לבין רשע. אדם שיורד לפרטים זה מעניין אותו. אדם שלא יורד לפרטים זה באמת לא מעניין אותו, וזה הפנימיות שלו. ולכן הוא נחשב לחכם והוא נחשב לרשע. זה חכם וזה רשע. טוב. הבדל מהותי, מה שחיים הזכיר פה, זה הבדל שבולט ממש בקריאה, בשטף הקריאה, שהרשע הוא בא להתריס לקנטר, והחכם הוא בא להבין, בא להבין. ראיתי דבר מעניין היום, ראיתי כמה דברים מעניינים, אבל אחד הדברים שקשור לפה, אומר, מה עושים לרשע? אף אתה, הכה את שיניו. מטפלים ישר בשיניים שלו, נכון? למה בשיניים? יש בזה אריכות גדולה מאוד. אז תחתוך לו את הלשון. למה בשיניים? יש בזה הבנות, הרבה הבנות ברעיון הזה של השיניים. אבל ראיתי היום דבר נחמד. הרשע אומר כזה דבר. מכירים את הסיפור הזה שגוי ויהודי, שתי גויים, גוי ויהודי עניים, חיפשו איזה מקום לעשות ליל הסדר, לאכול, עניים, אין להם מה לעשות. אז אמרו לו, שמע, עכשיו הולכים אצל היהודים, יש אוכל. טוב, פותחים שולחן, מה? לוקחים כוס יין. איזה כוס יין, מה, בן אדם, לא אכלתי כבר יומיים, איזה יין, יומיים, עוד יין עוד על ה... טוב, על הבא עכשיו, נוטל ידיים, מביאים לו קרפס. אחר כך מביאים לו, אומר, תשמע, אגדה. אגדה, לוקח שעה, מה, תן לאכול, בן אדם רעב. הוא, על המחומר, חכה רגע. טוב, מביאים לו מה, חשב מביאים לו איזה לחמניות, ככה בגטים וזה, בגטים, מה רבי שלמה? בגט. מביאים לו מצות כאלה, שובר את השיניים. טוב, גמר עכשיו מביא אוכל, מביאים לו מרור. הגוי הזה כבר לא יכל להתפוצץ, קם מהשולחן והלך. טוב, נפגשו אחר כך למחור, הוא הולך היה, אומר לו, אתה לא יודע מה היה אחרי המרור, מה הגיע. מה אומר הרשע? הרשע אומר, מצה, למה אוכלים? על שום מה? מה? על שום? על שום מה אוכלים מצה? כי לא הספיק. מרור למה אוכלים?
אומר הרשע, הוא אומר חבר'ה, אתם לא רציניים. למה? אתם יודעים למה? מה אתה רוצה, שנזכור יציאת מצרים? מה אתה מדבר יותר מדי? תביא מצה, למה אוכלים מצה? בגלל? לא הספיק. תביא מרור, תאכל, מה? בגלל מיררו. מה אתה צריך כזה אגדה, אריכות, וזה, תעזוב, תביא את זה תכלס, בוא ניגש על תכלס. לא לאוכל, הרשע הוא מתוחכם, הוא לא רוצה לאכול, הוא אומר, אני לא רוצה לאכול, בשביל מה אתם רוצים את כל זה? בשביל שאנחנו נזכור, בגלל שאנחנו נדע, מצוין. תביא את המצה, נגיד לך למה אוכלים מצה? בגלל זה, מרור, בגלל זה, זה מצוין, וזהו זה. לכן מה עושים לו? שיניים מוציאים לו. אתה רוצה רק לאכול, האוכל, אתה חושב שעם האוכל זוכרים? זה לא מספיק. עכשיו, נעשה איזה הפסקה קטנה, ונשאל אתכם שאלה. כתוב בתורה, בפרשת יתרו, כה תאמר לבית יעקב, ותגד לבני ישראל. מה זה בית יעקב ומה זה בית ישראל? נשים וגברים. כה תאמר, מה זה האמירה? לשון רכה. למי? לבית יעקב נשים. ותגד לבני ישראל גברים. כתוב בתורה, והגדת לבנך. הגדת זה אמירה רכה או אמירה קשה? קשה. למה? חוסר שבטו ושונא בנו. אז מה אתה כל יום אתה תשב וזה? זה נראה לך זה הצורה להעביר? לא. אם הוא לא מוכיח את הילד, אז כמובן שהוא ילמד אותו, כי הילד צריך להוכחה. לא תמיד הילד ורוצה להראות לו כוח. זה יכול רק לתת לו לטיפות. אז לפי דבריך מה שכתוב בפרשת יתרו ותגד לבני ישראל זה הוכחות? לא. למה? לא, אם אתה מדבר בלשון קשה כמו שאמרתם, הילד הוא רואה שזה רציני, הוא לא משחק, הוא מדבר משהו, אז הוא לוקח את זה בחשיבות. מה שאני אומר. אם אתה מדבר בלשון סבבה, הוא לא יקשיב, לא מבין את החשיבות של הוא רואה הילד. שהבא זה חשוב לו, אז אם זה לא חשוב, אז גם לי לא חשוב. אז למה לאישה זה בסדר להגיד, גם היא תגיד סבבה? אישה היא עדינה. הם לא חייבות. כתוב שאישה היא נבראה ממה? מה זה צלע? עצם. עצם מעצמי ובשר מבשרי זה עצם. ככה אומרים חז"ל, גם הגמרא מפורשת. ולכן הגמרא אומרת שאישה היא לא חזקה. הגמרא אומרת שאישה קשה לה... קשה לפיצוח. כן. כן. אז באמת, למה באמת זה נקרא והגעת לבנך? למה והגעת לבנך ולא אמירה? תחשבו על השאלה הזאת, בסדר? מה? אמירה זה לשבת לדבר עם הבן יפה, להסביר לו, והגעת, אגדה זה דבר קשה. יש גן עדן, יש גיהינום, תיזהר, זה וכולי וכולי, דבר איתו בצורה נוקשה. אני לא יודע מה והגעת זה לדבר נוקשה, אני משתמש בלשונות מושאלים, אבל והגעת זה לשון קשה, דברים כגידים. דבר איתו דברים כגידים. למה? לפי זה מראה את החשיבות של אדם, שאתה לא יכול לשחק. אז למה אצל אישה לא? למה אצל אישה לא? יש דברים שאנשים לא מצוות אולי. אז מה? מה שהיא כן מצווה. והגעת, מה זה משנה? שבת היא מצווה האישה? אוי ואבוי, בטח שהיא מצווה. פסח היא מצווה? אכילת מצה היא מצווה? תחשבו על זה, בסדר? זה מעניין. לא, זה... למה בלשון רכה? למה אי אפשר לשבת עם הילד? שלמה, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, היינו שם כל כך הרבה שנים, עינו אותנו ועשו לנו ועשו, הקדוש ברוך הוא הציל אותנו. למה אני רוצה לדבר בצורה והגעת? למה והגעת? למה אמירה קשה? למה אמירה קשה? והנושא של יציאת מצרים קשה. יש אור החיים שמאיר את השאלה הזאת, אני מגלה לכם כבר. אומר, כתוב בפסוק, שימו לב, כתוב בפסוק, והגעת לבנך ביום ההוא לאמור.
אומר אור החיים, מה זה? תגיד, הגעת לאמור, איך מדברים פה? מה הולך פה? תחשבו על זה. הלאה. טוב, נעבור לעוד קטע. תם, מה הוא אומר? תם, מה תם אומר? תם אומר, מה זאת? מה זאת? ואמרת אליו בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים מבית עבדים. זה מה שאומרים לתם. טוב? רב מוישה פיינשטיין זצ"ל, הוא היה מנהיג יהדות אמריקה, מנהיג יהדות כל העולם, אבל הוא היה גר באמריקה. הוא שואל שהשאלה של התם היא מופיעה בפרשת בו. השאלה של התם, והיה כי ישאלך בנך מחר מה זאת, זה מופיע בפרשת שמות, בחומש שמות בפרשת בו. ושאלת החכם מופיעה בחומש דברים, זה בשמות וזה בחומש דברים. שואל רב מוישה פיינשטיין, למה הקדימו את מה שמופיע בחומש דברים לפני מה שמופיע בחומש שמות? היה צריך להקדים תם ואחר כך לפי הסדר של התורה, ואחר כך להביא את החכם כי הוא מופיע בדברים. כך שואל רב מוישה פיינשטיין. השאלה ברורה? בהגדה עשו את זה? כן, בהגדה מופיע קודם כל חכם, רשע, תם ושלא יודע לשאול. היה צריך להיות לפי הסדר של התורה, אם הולכים לפי הסדר של הפסוקים, אז היה צריך להיות פרשת בו, שם מופיע בחומש שמות, פרשת בו מופיע השאלה של התם, ורק לאחר מכן בחומש דברים בסוף, שם מופיע השאלה של החכם. למה הקדימו? כך שואל רב מוישה פיינשטיין. בסדר? אומר רב מוישה, יסוד גדול מאוד. יסוד גדול מאוד. יהודי צריך לדעת שהמשפט שעם ישראל זעק במעמד הר סיני, בהם צעקו נעשה ונשמע, יפה מאוד, נעשה ונשמע, זה משפט נצחי, זה צעקה נצחית. למה הדברים אמורים? אומר רב מוישה פיינשטיין, אדם שמקיים מצוות, יהודי שמקיים מצוות, הוא צריך לדעת קודם כל מקיימים מצוות כמו מה? כמו תם. אמרו לך לעשות, אתה עושה. לא שואלים שאלות. נעשה ונשמע. מתי נשמע? נשמע בסוף, זה בחומש דברים. בחומש דברים נשמע. אחרי שאתה עושה, אחרי שאתה רוצה לעשות, אחרי שאכפת לך, עכשיו בוא נדבר, עכשיו אתה תהיה חכם. אבל קודם כל, איך עושים? צריך להתחיל להיות תם. תם זה לעשות בתמימות. הקדוש ברוך הוא אמר אנחנו עושים. מה השם אמר זה מה שאנחנו עושים. זה דבר גדול מאוד. כך אומר מוישה. מקיימים את המצוות ללא התחכמות, ללא הבנה, אלא מה הוא שואל, מה זאת? מה לעשות? לקחת את זה מפה לשם, מעבירים. להחזיר, מחזירים. לאכול, אוכלים. זה מה שהשם אמר, זה מה שאנחנו עושים. זה הרעיון של תם. לכן בתחילה מופיע, בפרשת בו מופיע תם. קיום המצוות, התהליך הוא תמימות. וזה באמת כך רואים. שילד מחנכים אותו לעשות מצוות. מתחילים להסביר לו? מה תעשה? אחר כך הוא גודל. היום באמת, אני לא ידעתי מה לענות. ילד שאל אותי, ילדה קטנה שאלה אותי, ילדה בת 4-5 שאלה אותי שאלה, לא ידעתי מה להגיד. היה רוח היום בצהריים, אז אמרתי להם, תשמעו, אתם רואים את העצים איך הם זזים וזה, אז הרוח מזיזה את העצים, השם אמר לרוח להזיז את העצים. וואי, אז היא אומרת לי,
רגע, השם אין לו גוף ולא דמות הגוף, איך הוא דיבר איתם? אמרתי, ריבונו של עולם, ילד קטן, מה אני הולך להסביר לו? מה אני אמור להגיד לו? שאלה? לא ציפיתי לכזה שאלה. ואתה אומר, אין לו גוף ולא דמות הגוף, אז איך הוא דיבר איתם? באמת, הרמתי ידיים. אמרתי, שאלה טובה, לא יודעים? אז ככה השם אומר, ככה עושים, וזהו. תגדלי בעזרת השם תלמדי. לא יודעת מה לעשות. אותו דבר, ילד קטן, מה הוא עושה? מחנכים אותו. לא כתוב שמלמדים אותו, מחנכים אותו. מה זה מחנכים? תעשה. חינוך זה לעשות. ילד גדול, אז כבר צריך להתאים לו את זה, צריך להסביר לו את זה, ואם האבא לא יודע, אז נדרש מהאבא, תלך תלמד כדי שתוכל להסביר. ואם אתה לא יודע, אז זה לא בושה להגיד אני לא יודע ואני אבדוק. זה לא בושה להגיד לבן, לבת, בואו נלך ביחד נבדוק. שאלה טובה, בואו נבדוק את זה. זה מחויבויות שלנו, זה חלק מהמחויבויות שלנו לשבת בליל הסדר, והגעת לבנך. כי היא שלחה בנך, חייב לתת לו תשובות. טוב. כתוב בפסוק, בוא אל פרעה כי אני הכבדתי את ליבו ולב עבדיו. לא שומע? למען שיתי את אותה אלה בקרבו, ולמען, שימו לב, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם. שאלה, חבר'ה, זה ליל הסדר, זה רק עם שאלות. שאלה, למען תספר, תמשיכו, מה ההמשך של הפסוק? למען תספר באוזני בנך. מה זה באוזני בנך? למען תספר לבנך, מה זה באוזני בנך? מה זה באוזני בנך? איך? לא, מה זה? נכון, שאלה יפה, מה זה? אז הוא אומר בשושו, הוא אומר שיכנס. מה, אתה אמרת משהו שמה? באמירה. למה, איך אתה רואה את זה באמירה? לא בצעקות, לא בהוכחה, לא בתור. שיהיה לו, שהאוזן יכול לקבל. שהאוזן תוכל לשמוע. שמעתם? שמעתם? הערה? כתוב ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני ידבר נא דבר באוזני אדוני. באוזני? מה קרה? מה באוזני? יש דברים שהוא מדבר בעבדך, אני אצטרך עליך באוזניים, כאילו אני... אז פה יש שילוב, פה כבר יש שילוב. גם דיבור שהוא קשה. אבל כשאתה רוצה לדבר איתו על זה, או זה שאלה, ידע, כי זה... נכון. לא, אז לכן שם יש שילוב, אבל אתה רואה, כתוב פה, נכון, אז כתוב פה דבר מאוד מעניין, שיש דיבור באוזניים. אז מדברים עם הילד, איך מדברים אליו? באוזניים. מדברים אליו באוזניים. מה הרעיון לדבר באוזניים? אז שלמה, מה? אתה אמרת דבר, מה כלום? אמרת, זהו, זה בסדר, זה מה שאנחנו עולה לסדר עכשיו. זה מה שאתה אמרת, הוא אמר דבר נפלא. שלמה אמר שהרעיון הוא לא רק לדבר, לא רק לספר. שישמעו. ואיפה רואים את זה? וישמע איתו כהן מדיין, ומה? שמיעה לבד, בלי עשייה, בלי תוצאה, זאת אומרת
שלא עשית. צריך כזו שמיעה שיהיה באוזניים. מה זה באוזניים? למה באוזניים דווקא? האוזניים של... זוכרים את האוזניים? איזה אוזניים אנחנו זוכרים? של העבד עברי. מה עושים לו? ורצה אדוניו את אוזנו במרצע. מה יש באוזן? אוזן ששמע בהר סיני. עבד האיים והלך וקנה עבד אדון לעצמו. תירצה. מה יש באוזן הזאת? אוזן הוא כלי שמיעה שחודר ללב וחודר למוח. קליטה. זה שני החלקים. האוזן משמש אותי למה? לקליטה, אבל קליטה איכותית. לצורך עשייה. אז למען תספר באוזני בנך או בן בנך. אז מה, עכשיו אפשר להוסיף פה עוד דבר, לחדד את זה עוד יותר. מה זאת אומרת, למען תספר באוזני בנך? החיוב שלנו על הבנים, אבל זה לא נכון. למה? למען תספר באוזני בנך או בן בנך. מה נכנס פה בן בנך? תדע לך, אתה רוצה לדעת אם הבן שלך שמע את זה? זה יהיה מבחן בבן בנך. אם הבן בנך, גם הבן שלך יעביר את זה לבן בנך, זאת אומרת שאתה הכנסת את זה טוב לאוזן של הבן שלך. למען תספר באוזני בנך ובן בנך. הבן בנך הוא מדד לצורת העברה שלך לבן שלך, לצורת הקליטה של הבן שלך, איך זה נקלט אצלו. אם הוא מעביר את זה גם כן, אם הוא לא עושה את ליל הסדר לארוחת ערב חגיגית משפחתית, אלא לערב של הודעה לקדוש ברוך הוא, של שמחה, של הלל, ניסים ונפלאות. כזה דבר, למען תספר באוזני בנך ובן בנך. תדע לך, יש לך הצלחה. האוזניים של הבן שלך קלטו את המסר. זה נקלט. והראיה, בן בנך. לכן אנחנו צריכים את האוזניים. האוזניים אצלנו בליל הסדר, אמנם ההגדה היא בפה, אבל האוזניים יש להם תפקיד חשוב מאוד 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 בליל הסדר. למה? כי האוזניים זה הלב, זה מחובר ללב. מה שנכנס לאוזניים, נכנס טוב, זה דבר טעים, דבר ברור, זה מתגלת ששאל הלב, מתיישב על הלב. שומע טוב, מתיישב על הלב. למה אומרים ששמעת איזה סברה טובה, איזה דבר חכם, מתיישב לך על הלב. יפה, זה טוב, מתיישב על הלב. אבל זה צריך להיות כל השנה, לא עוד בפסח. נכון. אז חזרנו לשאלה הראשונית שלנו, ששאלנו, מה נשתנה הלילה הזה שמזכירים, או עושים כזה טרסק מיציאת מצרים, לעומת כל השנה שגם שם, גם כן מזכירים. אז אמרנו שעל זה אנחנו לא נדבר, כי זה יותר למדני, אבל אם בכל זאת תרצו, אז אולי שבוע הבא, כי הזמן לא משחק כל כך לטובתנו כעת, אבל אנחנו נעצור פה. רובן. אז בסדר, אין בעיה. אז אנחנו נעצור פה בגלל הזמן, קוצר הזמן, אבל אולי שבוע הבא אם ירצה השם בסייעתא דשמיא. כאילו, איך זה אני באמת לא מבין, אני לא יודע. כן, לא, איך הוא יעלה, זה לא יעלה, אני לא יודע. לא, באיזה שם, איך לחפש אותו? איך לחפש אותו? לא, זה לא קשור, הוא אומר שהוא לא רוצה לעלות. טוב, אז אנחנו בעזרת השם, יש לנו עוד המשך. אמן. רגע, נראה שכולם מוכנים. אתה מוכן לרבי חנניה? תגיד לו שיחתוך שם את מה שהוספנו קצת. תחתוך את הסוף.